זה נקרא עיוותים בעצמות, שזה נובע מחוסר מי שפיר בזמן הלידה, ואז זאת השערה שהעובר לא יכול להתפתח ולהיות ניזון מהמזון שוב. אני עושה את רוב הפעולות השגרתיות של חיי היום בפה וברגל. אני יכולה להזיז קצת את יד ימין, אני מעט מאוד מתפקדת ביד שמאל. אני עושה הכל עם הרגל, זה כמו יד. יש לזה גם רגישות של יד וגם אור של יד, כי לא דרכתי על זה. עד לשנים האחרונות גרסו שירותי הרווחה שאת הנכה מוטב להחזיק הרחק מעיניה של החברה בבתי חולים.